שלום וברוכים הבאים, כאן אריק אלטמן. אני מלמד תקשורת וקרבה בין הורים לילדים בוגרים שלהם בגילאי 16 עד 45. זה מתאים גם לילדים יותר צעירים. והיום, בהמשך לסרטון הקודם, שבו הבת שלי בת ה-27 מיטב שיתפה על הקושי ביחסים שלנו בעבר ועל השינוי בדרך לפתיחות וקרבה בינינו, היום מיטב הולכת לשתף אותנו על מערכות היחסים בין החברים שלה בגילאי 25-35 לבין ההורים שלהם. היא הולכת לדבר איתנו על הבעיה של הקושי של ילדים בוגרים לשתף את ההורים שלהם ולהיות איתם בפתיחות בתקשורת שלהם, והכי חשוב, איך אפשר לשנות את הבעיה הזאת. אני מוכרח לציין שזה עדות שלה. יכול להיות שאתם מכירים מערכות יחסים אחרות, למשל ביניכם לבין הילדים שלכם או ביניכם לבין ההורים שלכם. אני מיטב קלטמן, בת 27, סטודנטית לעבודה סוציאלית בתל חי. אני זוכרת עצמי בתור מתבגרת מדברת עם חברות שלי על ההורים שלנו. כל אחד יש לו את התלונות, אבא שלי ככה, אמא שלי ככה, כל אחד ומה שמעצבן אותה. אם קודם נתתי דוגמה לסצנריו של אבא ובת, אבא אומר נו נו נו, הילדה מתעצבנת. אז אלה רוב היחסים שיש לחברות שלי עם ההורים שלהם. בחברות וחברים אני יודעת שלמשל, יש דברים שהם לא מספרים הכל להורים שלהם. יש צנזורה על מה כן מספרים ומה לא מספרים. יש איזשהו קול כזה שאומר לנו, לחברה, לילדים, שיש דברים שלא מספרים לאמא ואבא. לא מספרים על זה שאולי אני חושבת שזה גם עוד מתחיל מגיל צעיר יותר. בעצם כל מה שלא בסדר לא מספרים, ואז זה גם הולך וגדל. אם אנחנו לא מספרים על זה ששתינו אלכוהול, או שאולי אישנו סמים, או שקיימנו יחסי מין, או בכלל יצאנו עם גבר או עם אישה. ואם בתור ילד או מתבגר אין מקום פתוח שמקבל את המעשים האלה ונותן לגיטימציה לדבר על מה אני עובר ומה אני חווה, מקום שמכיל אותי כמו שאני ואת מה שאני מביא ונותן תוקף לזה שאני מתבגר ושזה לגיטימי לחוות דברים כאלה ואחרים, ואז זה באמת גם מאפשר איזשהו שיח אינטימי וחושף, ובאמת אין את המקום הזה בדרך כלל בתור מתבגר. תמיד יש איזשהו פחד שההורים שלי יכעסו עליי, וגם לי היה את אותה תחושה של איזשהו פחד. אני זוכרת בכיתה ז' שנתפסתי עם עוד חברה בשירותים של השכבה מעשנת סיגריה. וכל כך פחדתי מהתגובה של אבא שלי, שיום שלם פשוט ברחתי, פשוט נמנעתי מלדבר איתו. הלכתי לדבר עם אחת מהאחיות שלי, בכיתי, אמרתי, אבל אני אמרתי למחנכת שלי, אני אספר להורים שלי, אבל כל כך פחדתי מהרגע הזה שאני אספר לאבא שלי ואיך הוא יגיב. אני חושבת שמה שחוסם את התקשורת הפתוחה הזאת, זה התחושה של הציפייה של אמא ואבא שלי ממני. יש איזשהו מה בסדר, מה לא בסדר. בכל זאת, כל ילד גדל בבית ויש איזה שהם ערכים או חוקים. אז אני גדלתי בבית שלמדתי שמגיל צעיר מאוד, תמיד בסופו של דבר, השורה התחתונה זה מיטב, הבחירה היא שלך. יש לך בחירה, ובסופו של דבר היא שלך. ואנחנו נתמוך בך. ואנחנו פה איתך, ואת יכולה תמיד לבוא אלינו, ולא רק יכולה, אלא אנחנו, יש דו שיח, יש הסכם, שכל פעם גם מתחדש הדו שיח הזה. ובבתים אחרים, אני לא זוכרת החברות שהיא מדברות על אופציה כזאת, על אופציה של לפנות להורים בכל מצב. ואני כבר זוכרת עוד בגיל מאוד מוקדם שהבנתי איזה יחסים
שונים יש לי עם אבא שלי ובכלל עם ההורים שלי לעומת החברות שלי עם ההורים שלהם. אז שמעתם את מיטב, היא פתחה לנו פתח לגבי העולם של הילדים הבוגרים, ומה שאני מציע לכם זה לשנות את המיקוד. לשנות את המיקוד מהמטרה, איך הילדים שלכם חייבים וצריכים להיות לפי התפיסות והדעות שלכם, לבין המטרה של להיות איתם בתקשורת, בקרבה, בפתיחות וכנות, גם אם הדעות שלהם שונות וההחלטות שלהם הן שונות ממה שאתם חושבים. אתם לא צריכים להסתיר את הדעות שלכם, אבל תנו להם את האחריות, תסמכו עליהם. תנו להם את הבחירה לעשות בחיים שלהם מה שהם חושבים. תנו להם את האפשרות לשגות ולהצליח, ותנו להם את ההרגשה שאתם תמיד עומדים שם מאחוריהם ואתם מגבים אותם, גם אם זה שונה ממה שאתם חושבים. והעיקר, תתמקדו בדו-שיח איתם. אז זהו, הגענו לסיום של הסרטון הזה. מה שאני מזמין אתכם, שאם יש לכם חברים, משפחה שאתם אוהבים ומעריכים מאוד, תעבירו להם את הסרטון הזה. ואם עדיין לא קיבלתם, אז לחצו כאן או למטה על הקישור לקבלת הפרטים וההרשמה לקורס אינטרנטי בבית שלכם על המחשב. הקורס הוא על הדרך ליצירת יחסי קרבה בין הורים לילדים מתבגרים וילדים מבוגרים. תודה שהייתם כאן איתי, אני מאחל לכם יום נפלא ולהתראות בסרטון הבא. ביי!